קבלו מסר מאוד חשוב בחינוך הילדים שאנחנו לומדים ממשה רבנו. פרח לו גדי מהעדר, משה רבנו לא ויתר, רץ אחרי הגדי המון זמן, ומשה רבנו לא כועס על הגדי ולא מחטיף לו סתירה שהרס לו את היום, שיבש לו את התוכניות. הפוך, הוא מסתכל מה הגדי עושה, והוא רואה שהגדי ניגש לשתות מים. הוא מתמלא רחמים על הגדי, והוא אומר לו, וואו, לא ידעתי שאתה כל כך עייף וצמא, לא הבחנתי, לא הרגשתי אותך. הוא לוקח את הגדי על הכתפיים שלו, וצועד איתו יחד ומחזיר אותו לצון. ילד שלא הולך לפי הדרך שציפיתי או רציתי או הדוויתי לו. ילד שמעביר אותנו מסעות לכל מיני מקומות שלא בא לנו ללכת ולחוות. אנחנו צריכים לא לוותר עליו, אנחנו צריכים ללכת עד למקומות שלו, להרגיש אותו, וחלילה לא לכעוס עליו או לתת לו ביקורת. הפוך. להרגיש אותו, לרחם עליו, על כל המסע הקשה שהוא עובר, על כל הבלבולים שהוא חווה, על כל חוסר הוודאות שהוא נמצא בו. ואנחנו צריכים לקחת אותו על הכתפיים שלנו בהרבה רחמים ואהבה ולהחזיר אותו לצון. כי אם משה רבנו עשה את זה לגדי, אנחנו יכולים לעשות את זה לילדים שלנו.